שלום. שלום. שלום, מברוק. מה העניינים? בסדר. כאן צריכה לממונה? אני מכינה לממונה בשביל יחיעם. הנה המופלטה של יחיעם. קיבל תדרוך מהדודה שולה וסבתא ימרם. ושיהיה לו כל השנה עם טובות, עוד נעשה את הנרות, נבשל את האורז. והנה רינת. לא הבאנו פרחים? הבאתי, פיזרתי על הכל. למה בוא נפזר בטירוף? בוא נפזר בטירוף. לא צריך. חבל, בוא נפזר בטירוף. בוא כבר, זה יפה, חבל, חבל. כאן, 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 כאן. זה לא, זה לא, לא. התחתן היום הולדת. סבא, מזל טוב כפרה. 120. נעשה לך קלוזאפ, איזה יפה אתה עינה לעולם, סבא. גבר יפה כזה, הרבה זמן לא ראיתי. פה לצידי אתם לא רואים, יש מישהו מכוער לאללה. אהלן אייל? אביב? קבל. קבלו, שפכו. אהלן? זה אליקו. אהלן אליקו. חג שמח מוטה. אהלן. בוא נעשה, תיזהרי, תמונה על השולחנות פה. זאתי שולה, קבלוה, שפכוה. כן, אנחנו פה נעשה קלוזאפ על כל הדברים היפים. קבלו. בבקשה? בבקשה? מעדי? אמא, עדיף. אהלן. יאללה, נשיקה בוס. יאללה, תמונה משפרה, אהלן, סבתא. שולה אמרה שיבואו אנשים, אני אקרא לה. שולה, אנחנו רוצים לצלם את זה שבאים אנשים, את באה להכין מופלטה, יש אישור והכל מתועד. הכל מתועד. אביב, אתה מתועד, וזה הרגע. אתה מתועד. הילדים, הדור הצעיר, מה זה חכמים? אתה עושה טעות לשונית קטנה, הם יושבים לך על הקודקוד. אתה מתועד. אתה. אתה. יחיעם, שנה הבאה בחתונה שלך כפרה. אולי עוד שנה, שנתיים, 4, 5. רגע. מי מרגיש את הבן שלי? מה הוא עשה לך? גלעד, גלעד, ימניאק. צלמי. גלעד, הפילוג שלך בזה הרגע מצולם, אין לאן לברוח, אתה מפונק. מפונק. אהלן אחי. אהלן. אתה יכול להיות פורסם, כפרה. מה שאתה רוצה. מה שתרצי אני תמיד. תארי לנו שמות תשרף. אני כאן לידך כל זה בצורה. סבתושה.
סבתושה! סבתא, זו התמונה הידועה. עכשיו אני צולמת תנועה. סמדי, כן, איך את רוצה ל... זה קוקי? זה קוקי. שולה. מה זה קוקי באנגלית? מה זה? קוקייה. קוקי, עינה. של מזל. הנה, היי קוקי. אילן, אתה הורס את כל האוסף פה. קבלו, בבקשה, בינו מקפיץ. כישרון מבוזבז, כישרון מבוזבז. קוקי, אתה מכיר אותו כבר, את אהרון, נכון? זה סבא שלי, אבא שלו יום הולדת. זה סבתושה? סבתושה? אהלן, אהלן. איזה... אהלן. או, בבר, הכל מתועד, הכל מתועד, ממי, הכל מתועד, הכל בדיוק. מה שלומך? חג שמח מותק? אלברט, תכיר את החבר שלי אהרוני? נעים מאוד, זה אבא של אסתי. אסתי אתה מכיר טוב? זה לא גלעד דווקא, זה... כן, שלי. תרבחות שעדות, שלי. תרבחות שעדית. היא לא שומעת. חג שמח, יקר. תרבחות, צעדות. איזה חג היום? זה השולחן שלך. פסח. היא לא הייתה בשיעור הזה. זה פסח שמותר לאכול כבר לחם, את יודעת? הגיעו האורחים, לשתייה, סבבה, ותפירו היום המיון, היום. היום. זה הכל. אמא, יש לך אורחים. תצלם את סבתא עושה. תצלם את כולם, אהלן בבר. מה נשמע? נראה אותך, אני יכול לחוץ. נו, מה, עוד לא התחלנו לחגוג את הממונה? עוד לא, עכשיו רק בחימום. עוד רק בדיבורים? פוץ את זה. את מנחם אהלן. יש לך 18? מה 18? בת 18. אבל לא נורא, תביא לי. 12 זה גם טוב. מה העניינים? סבתא, איך מתקדמים המופלטות? אתה רוצה לאכול מופלטה? חייב לטעום אחד של סבתא. הנה. לא, תעשה לי את זה תמונה עם מופלטה. זה מופלטה של סבתא שלי. כן. זה הכי טעימה בעולם. זה הדבר המקורי של מרוקו. איווה. ביי ביי. אהלן. מה העניינים? הגיעה המצלמה? הנה הגיעה המצלמה. הכל מתועד, אתם פה, לא תברחו. מה נשמע? גנבתי לסבתא שלי מופלטות. גם פה אנחנו נכין מופלטות, רק שזה לא אותה רמה. אז הייתי חייב לקחת גם משם. תשמעי, עם כל הכבוד לאמא שלי, סבתא זה סבתא. אפתח? קאט. מספיק בדארי? שלא תחשוב שלא נתעד אתכם. שלום. תצלם אותו לא, קודם כל אותך. והנה חיים הרץ. לא.
אני מסתובב בבתי המימונה ומצלם, הנה הפיתות שלכם, שיהיה לכם קצת חמץ. מה נשמע? משיקה? מה העניינים? אוי, זה יפה. אפשר לצלם אותה? אתכם? מה, איפה עוד לא הגיעו כל האורחים? לא הגיעו, הם עדיין בדרך. אצלכם כבר אורחים? אצלנו יש חלק, כן. ההורים של אהרוני הגיעו. הנה פיתות! איפה רזי? שלום. מה את מתחבא? תורידי את העיתון מהר. טוב, לא צריך. מציצה לי. שלום רזי. שלום. הנה זאת שאוהבת הכי להצטלם. מה העניינים? תסתכלי לכאן, נו, מה? כן, תסתכלת במראה. מה יש לך להגיד לממונה? לא יודעת איך אומרים את זה. הנה, אמא שלך תגיד את זה. תרבחו, שעדו! הנה, בבקשה. תרבחו, שעדו! יופי. זהו, מספיק מותק. ערב טוב לך, ניסו להגיד. הנה שולה מכינה מופלטה. יופי, מה שלומך אתה? הכל דבש. אתה יודע, אבל עושים את כל החבר'ה, מכירים, איך אמרתי להפיל אותה. לא עושים מופלטה, אין טבח מרוקאי שם? אין אותם כולם מובלח פה, אנחנו פה, לבד בדבר, תחכו אותנו כל המדינה. וואליה. אבל זה בסדר, תשאי הביתה גם זאת. אוקיי, אז אני אגיד לך ותגיד אם אכלת כזה דבר. שתחמם לך את רגע, אנחנו נבדוק את המופלטה. ולכל האימהות שבעולם, אוקיי, תודה רבה לך. גם מתנגד לו שיר של אמא וגם מתנגד בשבילכם, אוקיי? אוקיי, ביי ביי. אתה ממש המדבש, אה? חלי תרד עוד מעט, היא עושה סיור משפחות. אנחנו נחזור למופלטה. אז תשאל איך עושים את זה. נו יאללה, תני לנו את המתכון ככה על וידאו שיהיה. ככה על הוידאו שיהיה? כן. קילו קמח, מעט שמרים, מעט מלח ומים קושרים, שהבצק לא יהיה קשה רך. נותנים לזה לטבוח ואחרי זה מחלקים את זה לעיגולים, כ-30 עיגולים עד 35 עיגולים וזהו. ומה עושים עם העיגולים? עופים אותם במחבת. שמים עליהם שמן, פותחים אותם. פותחים אותם בשמן. ואחר כך שמים עליהם חמאה ודבש, אור הדבש, איך שאוהבים לאכול. ראשון בשמחה עם הקטן דני בלוסטר, שהקיבל. זה היה המתכון, ואנחנו... זה המתכון. זה המתכון ממשפחת שם. יקי שעושה מופלטה. גם טוב. עכשיו רינת מנסה להכין מופלטה, אנחנו נתעד את זה. זה כמה? עכשיו את זה, שם על ככה למעלה. רינת עשתה פדיחות. פתחנית. בואי רינתי, בואי. רינתי עוד פעם. עוד פעם לנסות.
גננת טובה, היא עושה את כל העבודה לבד. אלוהים הוא גדול. טוב, לא טוב. מפעל הפיס. מה הוא נותן לנו? מופלטה. שלום, ערב מצוין. ענתי, נו, נראה אותך. מה שלומך גברת אסתר? איך עובר החג? יופי. כן. בבקשה. אתה לא בחוץ שעלו, לא יודע תפתחי, מה את מתביישת? תלחצי. תלחצי את זה לרצפה ותמתחי. עכשיו זה עדיין בצורה עגולה. השכנה שלי. יאללה, בוא נראה כמה זמן את עושה. 7 שניות. אתה רואה יוסי? אתה רואה? לא למדתי מספיק. כל הכבוד. אנחנו רשמנו דקה ב... אנחנו רשמנו. זהו ונראה מה יהיה בהמשך, בסדר? כל בחוד שעלו. וגם לחיילות. יאללה, נראה אותך הופכת. חשוב כי גם החיילות בצה"ל. נכון? עוד דקה ויהיה לנו מופלטה חמה מדן של רינת. תהיי בכל זאת שירים של אימא. שים לב למקצוענות מים. זה מקצוענות. יכולה לחשוב? אני ראיתי את זה, זה תועד. יכול להיות זה נדבק, ואם כבר נדבק לך תשאירי אותו, מה זה הכי יזום? שנה, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אולי יופי. תאכל משהו, אהרוני, תאכל. יודעת לעשות מופלטה? השנה הבאה אנחנו באים ללכת. הרגע למדה. בעזרת השם, אני עושה על הגג. מה את עושה להגיד? את החתונה שלהם? לא. לא נראה לי. אם היו שואלים אותי, יעשו חתונה משפחתית וילכו לחוץ לארץ. בכיף. נעשה להם את הדבר הכי יפה. נכון? קודם כל שהוא יתחתן, קודם כל שהוא יתחתן, מה אתם רוצים? אין לי בעיה. אין לנו בעיה. אני רוצה פשוט תינוק, בן. אתה יכול להביא לי? אני אשמור, אמא. ולעדי גם כן, שלא תרגיש מוצפת. ולאחי הגדול, שאני מתה לה, ולאמא שלי כירה... מה זה, איך קוראים לזה? חג? מה זה? זה חג של המרוקנים, טוב בחוץ שלנו. טוב, שיהיה לה חג שמח, הכי שמח שאפשר, שאני מה זה לעשות אותה? ולכל מי שמכיר אותי... גם לכם, את רוצה את האוכל שלנו? הכי טוב בעולם, חבל על הזמן, לא יודע מה אנחנו מעלים.
כן, נכון? אבל לא עובד, הנה, לתרום. אני לא יודעת הרבה. ככה, כפית. גם לא יש לך חמאה ממולדת, יש לך, תשימי חמאה. את רוצה גם? אבא, אני מצלמת. תכווני קצת לפני שמצלמים. זה אני מנהל בית חרושת בלילה. שנה שלישית כבר. כמה מהמפעל מספר אחת בעולם. לא בארץ, בעולם פרסונים. פרסונים מתכת. מברזים, פרסונים, מפעל ענק. רק באיזשהו נפגשנו בגרמניה. אתה נריאני? לא, במקרה זה. כמו שנקרא איתי במעבר 3 שנים. זה דבר יפה. אני מ-83, מ-82, משנת 81 עד 85. מה שהכנסתי לסבנון לארץ, קניתי 2 בתים. אני התנסיתי בו השנה. שחור לבן תעשי. איזה יפה המדרגות, אני מבינה שזה הרעיון שלך בעיניי. מה את אומרת? לא, אני חושב על המדרגות. יאללה, הלכנו? שלום, העניינים? עכשיו אתם מתועדים פה. יש מלא תלונות, ככה מלא. לא פעם האחרונה שהיינו, מלא ג'וקים בזאטר. ככה אז מה, ספר, מביאים את כל הזאטר מלא ג'וקים כאלה קטנים. ככה קטנים מסתובבים בתוך הצלן, בתוך הגבינת אורות הם כזה קופצים. נשבעת לה, איפה אני הייתי? מה אתה עושה לשפר את זה? אני עושה לארוחה, תראה זה... לא, הם כבר הזמינו אותנו, אבל יצא כבר על תאבות. אני בינתיים. על החלבים. חלי, את באת לנו סיור זה סבתא? סיור בטח בסגול, בסגול לא רק ג'וקים. אתה רואה? בסגול... מי שהחטפים לא רואה איזה זה 2 בעלים שונים, זה 2 מטבחים שונים, זה 2 עובדים שונים. אצלנו, בגלל זה אמרתי לך לא יכול להיות, אין דבר כזה. רודי, את באת לנו לסיור זה סבתא שלי? בסגול הייתם? בטח לא אתה בסגול. לא? זה לא יפה. את באה איתנו לציור את הסבתא שלי, רותי. להגיד שלום לסבתא שלי, לסבא שלי. בטח אני הולכת. יאללה, בואי. רודי, זה היה לחץ חברתי. קרן, קרן, את באה איתנו. זה פה צמוד. יאללה, כולם, את רואה? הבאנו כולם בסוף. בואו, תכירו את המשפחה שלכם לעתיד. זהו, קברתי אותך. תגיד את חמך של חמך.
את? אני. בבקשה. אני המנהיגה. אתם גם כן, אתם כולם מי את רוצה לצלם? כולם הולכים כבר. אחריי אנחנו הולכים לבית וסבבה. אוקיי, צילום לילה חבר'ה. לא מזהים פרצופים, רואים קופים מי זה שחר. שחר, אין סיגרות הממונה? אתם לא רציניים. אני בגיל שלכם, הייתי מעשנת בצורה כזו רעה. אתם אין לכם. איך נמצאות סיגריות? היום אתם לפלפים, חבל על הזמן. מה קרה? תדליק סיגריה, תראה להם מי הבוס. לחץ חברתי, לחץ חברתי. יאללה. אהלן גבר, אהלן, אהלן, אהלן. אהלן. אהלן דנדין. מה העניינים? אני מתועד. תעברי יציע. תעברי איזה יציע עכשיו. אהלן! אהלן, אנחנו נעשה עליו פה. אהלן. אנחנו משפחת פרץ, זה דניאל חניתו, אני אלה חניתו, אלה בן שעבר, בן שטרית היום. רותי, דליה שולחת, תתעד את דליה שולחת. מה? לא הולכת, תשבו, מה? די, מאמי, די. הוא זוכר אותי, הוא מסתכל עליי. מה? על אמא שלך שהם יכולים להגיד שלום. למה? מה, אתה לא מרגיש שנוח עם כל כך הרבה אנשים? לא, אנחנו צריכים ללכת הלאה. מתעד הכל. מתעד הכל. מירה, מה העניינים? יאללה, אתה מתועד, יש לי אותך עכשיו לכל הזמן. וואלה. בפוקוס. בחורה כזאת יפה חייב לשים בפוקוס. אם לא טובה יעזור לך. אם לא טובה יעזור לך. ימני במרוקאי. להביא לי חלפות אפשרית, שתבוא לתל אביב ותגיד כמה את העניינים שם. לא, אני הייתי פעם, יש לך לעמוד את זה הרבה מאוד. רותי, אין לי ברח מפה מתי. אני רוצה לשמוע הרבה כפיים, הזמר הנהדר, ליאור מזרחי. יש לך תלונות? הנה. יש פה תלונות? אין תלונות, רק אנשים יפים. חשבתי שיש תלונות. זה מתועד עכשיו, אפס מה זה? אז אין לי ברח. אין לי ברח. אילן, הזוכים היחידים בטוטו השבוע, אילן רושנסקי מתל אביב, ורות נגר משם, אנחנו לא יודעים מה הקשר ביניהם, אבל יש זכייה שמתחלקת לשתיים. אחד היה חסר שקל 60 לאוטובוס, שלח את זה. זה טוב, טוב. באמת?
בסדר, מתועד, מתועדים שניהם. אפילו אתה מתועד. לא רוצה לתועד, מתועד. סלאם! פה יוצא החצי המרוקאי. בסדר, מתועד, הם יראו אחרי זה. תודה רבה לכולכם. כל הבוקר. שאני בעבודה. זה חוקר. מופלט האמיתי של סבתא שלי. אין בכלום אבל. שני חיוך, חמי. יופי, חמודה. בונגה! בונגה! הלו, בונגה! מה העניינים?
אתם באים אלינו או מה? להתמקד עליו, בכל להתמקד עליו. וזה עוד אבל יש לי עוד, אתה רואה יש לי עוד פשוט כבר... מה אני צריך לדעת? זה 4? לא, נגנתי אותה במציאה. זה בחורה בלחץ לחביתה. מה לעשות, הילד שלך חמש? אמן. איך להביא לכם מופלט? אני צריך מופלטות לאופים ועוד איזה כמה מופלטות בסדר. רציתי לראות שבאמת הרבה מופלטות. הנה נירה גונבת מופלטות לסבתא שלי. נירה גונבת מופלטות. רגע, זום על המופלטות. הופה, איזה מופלטות. סי לשלום. ביי ביי.
ביחד. סבתא, המופלטות שלך הכי טעימות, תאמיני לי. שולה ניסתה להכין לנו מופלטות, לא מתקרבות, רק שלך. אכלתי. נתי, איזה שתיים זאת, כמה מופלטת קרן, היא רצתה לקחת לבית להורים שלה. תתחילה כמה, בסדר? יואנה לה, הבת שלה, יואנה לה, היא אמר לה, אני לקחתי בת של מרים, אני למה אני מצלם את זה? אחר כך אני מוכר, עושה מיליונים על הקלטת הזאת.
הפסקת טילים, סמאדי! כמה זמן אתה מכיר את חלי? בערך 4 שנים. בדיוק היום. הכרתי אותו נכון. לא נכון, לא נכון. אם אנחנו ביחד 3 שנים, אז אני הכרתי אותו בערך מתי שהתחלנו לצאת. את היית פה הרבה לפני. בסדר, אבל נכון, אותו אני מכירה הרבה זמן, אבל לצאת איתו בראשון לשישי. נכון. הייתם חברים הרבה. את דורון אני מכירה קצת לפני. קצת? מה קרה? בשנה? הלאה, לא. אני אביא מה אתה עושה לך? רוצה לדעת לי שאתה פריג'יד? יש. טוב, חשבתי להצטלם, לא הצטלמתי אף פעם. יש לך למה אני לא חושבת? איך את עובדת? למה יש לי את זה? ביום ראשון זה מתחילה. אתה מרגיש טוב? אתה משהו? שתוק אתה. היי, לא, אני שואלת. עד משהו שאני מתעוררת. ואני מתחילה לסגור ב8? רבי, נראית הקוקו, מה? זה לקח לו 3 שעות לבוא. הקוקו הזה. כן. את לא רואה את כל שערה מונחת במקום. תראי, יש לו 2 ומסתדר תמיד.